היום אנחנו פותחים בסוגיה חדשה בנושא החדש במסגרת השיעורים שלנו בדיני חושן משפוט, דיני ממונות הנוגעים למעשה. בשבועות האחרונים עסקנו בהשקעות, אחר כך סדרה של שיעורים בענייני ריבית המצויים, ואחר כך שני שיעורים על המהות של כסף והנפקא מנה על חלה אני חושב שמצינו את עיקרי ההלכות הנוגעים למעשה בדיני ריבית ולפעמים התלמידים הרבים שמקשיבים לשיעורים האלה מאירים את תשומת לבי. ותמיד יש באפשרות לחזור אחורה ולהשלים שיעורים אם אני אחשוב שהם חשובים ונוגעים למעשה ומעניינים אבל אנחנו היום מתחילים דיני שכנים יחסי שכנים, נזקי שכנים, ההלכות האלה אולי הם השכיחים ביותר הכאובים ביותר שבתי דין מתמודדים בהם וכל מי שיושב בבייסן יודע כמה מצוי וכמה שכיח סכסוכי שכנים כתוצאה מהבנייה, כתוצאה מניהול מערכת יחסים תקינה בין שכנים ואנחנו פותחים היום סדרה של שיעורים בדיני נזקי שכנים וכמו תמיד, בכל, כמו בכל הסוגיות שעסקנו בהן עד עכשיו, בשיעור הראשון אני אף פעם לא נכנס לפרוטי דין הלוך על המייסה, יותר שיעור הקדמה ופתיחה שבה, שבו אנחנו מגדירים את הנושא ומסבירים את, את יסודותיו כדי שנוכל, מתוך הבנת העקרונות, היסודות, הבנה של מהות העניין, כדי להגיע לפרוטי הדין ולהכרעות ולמנהגים הלוכה חלמייסר. אז מסכת בו וקמה עוסקת כל כולה בנזיקין. חלק גדול מהמסכת בנזקי ממון. פרק הראשון, פרק השני, פרק השלישי. המסכת גם עוסקת בנזקים שדם מזיק לחברו בגופו. פרק מרובה ופרק הגויזל עוסקים בדיני גנאי וגזילה. פרק החויבל. עוסק בדיני חבלות, אבל כל המסכת כולה, בובה קמה איזה דיני נזיקן. חלק הראשון של בובה באסרה עוסקת ביחסי שכנים. השותפים שרוצו לעשות מחיצה בחוצה, הפרק הראשון זה יחסי שותפים. פרק השני, לא יחפר עודם בור סמוך לבורו של חברו. פרק השני לא יחפר עוסק בנזקי שכנים. מה מותר לשכן לעשות בשלו כאשר זה גורם נזק לשכן שלו, לשכן הקרוב אליו? באיזה מידה אדם צריך להיות נזהר בשימוש שהוא עושה בחצר בבית בגינה שהוא לגמרי שלו, שלא לגרום נזק למאן דהוא, לשכנים, בדרך עקיפה? זה הנושא של פרק שני של בובה בסרה, פרק לא יחפור, והפרק הזה מתחיל בהנחה בסיסית. לא יחפרו דבור, סומך לבוירוי של חברוי. ואנחנו קודם כל רוצים להבין מה ההבדל בין נזקי שכנים לנזקי ממון לשאר דיני נזיקין. למה הפרק לא יחפור בבובבאס אבל לא בבובבקאמר בין שאר כל דיני הנזיקין? אז דב חוף ה עמוד בייז יש מחלוקת בין חכומם לרבי יויסי. בקשר לנזקי שכנים. המשנה אומרת, מרחיקים את האילן מן הבור חוף ה עמו. מי שרוצה לנטוע אילן, ויש בור סמוך לו, בור ששייך לאדם אחר, הוא אמור להרחיק את האילן מן הבור עשרים עמו, מחשש שמא שורשי העניין יגרמו נזק לבורו של חבירו. ורבי יוסי חולק על התנא קמא, ורבי יוסי אומר, זה נוטה בתוך שלו, וזה חופר בתוך שלו, וכל אחד... עושה שימוש בחצר שלו, ואין אדם צריך להתחשב. שמא האילן שלי יגרום נזק לבור של השכן שלי. ובגמור הכתוב, הלא חקר יויסי. כאשר כל אחד עושה בתוך שלו, הוא לא צריך לדאוג, לא צריך להיות מוטרד, לא צריך להתחשב בכלל בנזק שעלול להיגרם לבורו של חברו. וגם הוא אומר אתה הלוחק כרבי אייסי, וזה לכוונה סותר הרבה הלכות אחרות, לא יחבר אדם בוי סמך לבוי של חווי למה כאן רבי אייסי אומר שמותר כאשר כל אדם עושה בתוך שלו? אז השאלה הראשונה שאנחנו שואלים בסוגיה הזו, ואני חושב שמתשובת שאלה הזו יתד ופינה לכל דיני נזקי שכינם. והיסוד הזה שאנחנו נסביר כאשר אנחנו יוצאים לדרך, בתחילת השיעור היום ילווה אותנו בהרבה הלכות אחרות בנזקי שכנים. שואל הנסיבס, נסיבס המשפט סימן קנ"ה סעיף קוט ניודחס. איך רבי יויסי אומר? כל אחד עושה בתוך שלו, הוא לא צריך לדאוג, הוא לא צריך להתחשב בשל חברו. אבל זה מאזק. מה בין נזקי שכנים לדיני נזיקין? איך אני יכול... לתת אילן, כאשר אני יודע שהעץ שלי יגרום נזק לבור של זולתי, לזה שלידי. אומר הנשיא בסיסוד גדול, אדם אכן מסווה להימנע מרזיק את חברו, לא רק להימנע מרזיק את חברו, לשמור על הממון שלו, שלא יזיק את חברו, הזכרתי מה יש פרקים שלמים במסכת בבא קמא שעוסקים בנזקי מומן, הרבו עובס נזיקן, הרבו עובס נזיקן תמצית הלכה הזו, כל ארבעת האבות, אדם צריך לשמור על ממונו שלא יזיק לזולתו. לא רק שאסור לא לגרום נזק באופן ישיר או באופן עקיף, במאיסו או בגרומה לשל חברו, הוא צריך לשמור על, על השור שלו, על הבור שלו, על האש שלו, לשמור על כל דבר שייך לו, שלא יגרום נזק לחברו. אז למה הוא לא צריך לשמור על העץ שלו, שלא יגרום נזק לבור של חברו, אומר הנסיבס. הטרם מחייבת האדם לשמור על כל מה ששלו, שלא לוגרם לא נזק, אבל זה רק בתנאי שהוא לא יוצא נפסד, שהוא עדיין יכול לעשות שימוש מרבי, שילוש ראוי, בממון שלו, במה ששייך לו. אדם, אם הוא מדליק אש, הוא יכול להשתמש באש. תעביר את האש באח, בתנור, בקיריים, תעשה שימוש באש לעיר, לחמם. אבל תשמור על אש את המדליק, בידו של אדם לשמור על אש, וזה לא פוגע בזכויותיו. אדם יכול לגדל שברים, הוא יכול לגדל בהמות, אבל תשמור עליהם. הוא עדיין יכול לשחוט בהמות, לחול את בשרם, הוא יכול להשתמש בהם למסע, לחרישה, לבהמות. בכל השימושים שאנשים עשו בימי קדם, טרם האדם המציא את המכונות, עשו... שימוש בבהמות בתחומים רבים. והעובדה שהוא צריך לשמור על הבהמה שלו שלא יזיק את חברו לא פוגע בזכויותיו, בזכות השימוש שיש לו. אבל כאשר השמירה על להזיק את חברו פוגע באושיות זכויותיו. אני רוצה לטעת עצים. אתה רוצה למנוע ממני לטעת עצים וליהנות בחצר שלי, בזרעים שלי, כדי שלא להזיק לזורתי? כולי היי, אינני מוכייב. שהוא ירחיק את הבור שלו, אני לא מצווה להרחיק את העץ שלי. כל עוד אני עושה שימוש בשלי, ואם אני אצטרך להתחשב ולהיזהר שלא לגרום נזק לשכן שלי, זה פוגע בזכויותיי, אני לא מצווה למנוע נזק משל חברי. זה היסוד של הנשיא בסביבקות חס. וקודם כל אני רוצה להביא סימוכים ותימוכים. לעצם הסברה של נסיבוס מדיבריה בסיינו ושואלים, ויאף על פי כן אני חושב שאין הנידון דומה לראייה ועדיין צורך עיון. קשה לי לקבל את הסברה של הנסיבוס. אז איזה ראיות אני רוצה להביא נסיבוס? הראש ממש, פרק א', סימן א', של מסכת בו וקמה, ממש בתחילת המסכת. אז כל מי שלומד פרק א', של בו וקמה יודע שן ורגל, פטורים ברישוס הרבים. אדם חייב על נזקי שן ורגל של השור שלו, רק המשור שלי נכנס לתוך חצר חברי, אבל המשור שלי הולך בשוסר אבים, וזיקה בשן ורגל, בעל השור פטור. כאשר הריף מביא את הדין הזה, הריף מוסיף סברה, טעם וטבלין. כותב הריף, הריף, כי אין אדם יכול לשמור על השור שלו, שלא הוא ילך ושלא יאכל. זה האינסטינקטים הבסיסיים של כל בהמה. בהמה אוכלת. מכל הבא ליד, לא בדיוק כל הבא ליד, בהמה אוכרת מכל הבא לפה, זה טבעם של בהמות, כל החיים שלהם הם אוכלים ואוכלים ומעלים גרה וחוזרים ואוכלים, ובהמה דרכה ללכת, ולכן ניסקי ורגל, אדם לא יכול לשמור על לשון שלו, וכי, וכי הזריף מוסיף את הסברה הזו, ליתר דיוק. אני נסחפתי והכנסתי את דברי הראש לפיו של הריף. הריף כותב, בעל הבהמה פטור משן ורגע בשוסראבים משום שזה אורך חי הוא. זה דרכם, דרכם של בהמות, זה טבעם ודרכם ללכת ולאכול. הראש שואל, למה הריף מוסביר, מוסיף הסבר כאשר זה גזי עסק אוסף וביה בשדה אחר, שדה אחר למעט לשוסראבים. הראש מסביר שלדעת הריף יש סברה, זה לא הלכסא בליתא, יש סברה לפתור שן ורגל בשוסרבם. והראש אפילו מוסיף הלוך על המייסא מהנפקא נימי בסברה הזו. אבל קודם כל הראש מסביר את הסברה של הריף. אם אדם יצטרך לשמור את הבהימה שלו, שלא לאכול פירות בשוסרבם, או שלא לדרוך על דברים בשוסרבם, נמצא שהוא צריך כל היום כולו לעמוד ליד הבהמה שלו וזה בלתי אפשרי, זה לא סביר ולכן אין הבהמה, אין בעל הבהמה חייב, חייב על נזקי שן ורגל בשוס הרבים. הרי לנו, בדברי הראש, בביו דברי הריב סברה דומה לנסיבס, התואר לא מחייב את הבעלים על נזקי ממון כאשר אם הוא יהיה חייב על נזקי הממון הוא יצטרך הוא לא יוכל לעשות שימוש נורמלי, מקובל בבהמות שלו. אדם לא יכול לשמור על הבהמה כל פעם שבהמה יוצאת לרישוס הרבים, ולמנוע ממנה ללכת או לאכול. בהמה איננה מקבלת משמעת, אתה לא יכול לחנך אותה, לא לאכול ממה שאתה רואה, או, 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 או לא ללכת כדרכה וכטבעה. הרי לנו לכהן בדברי עריף סברה דומה למה שכותב הנסיבוס. והמקור השני שאני רוצה להביא זה בו, בובה קמה י'חס, כאשר שם בסוגיה של החרדל, אה, בובה בס זה דף יודחס, ח, הדבורים מזיקים לחרדל, בו אומר שמכיוון שדם לא יכול לשמור על הדבורים שלו, אדם שיש לו כוונת ויש לו דבורים והדברים עפים להם להנאתם ולכן בעל החרדל צריך לשמור את החרדל שלו שלא יזיק לדבורים וסברה דומה שוב לדברי הראש ברש בו וכמה, וגם לדברי הנשיא שציטטנו. בעל החרדל יכול לשמור על החרדל שלו, הוא יכול לכסות את זה ולמנוע גישה מה הדבורים? אבל אדם שיש לו דבורים לא יכול לשמור עליהם, הוא לא יכול לרדוף אחריהם, הוא לא יכול לשלוט בהם. ולכן חובת השמירה מוטלת על בעל החרדל ולא על בעל הדבורים. אדם הוציא פירות וכלים לשוסרבים, חובת השמירה מוטלת עליו ולא על בעל הבהמה. כאשר אדם רוצה לנטוע אילן בחצר שלו, בעל הבור צריך להרחיק את הבור שלו, ולא בעל האילן, כי בעל האילן זכאי לעשות שימוש בשלו. למה אני בכל זאת חושב שאין נידון דידן דומה לדברי הראש והרעש בו, לגבי ניסקי מומן? הרעש והרעש בו מדברים על דבר שהוא באמת בלתי אפשרי, בלתי אפשרי. אדם לא יכול לשמור על השור שלו ועל בהמות ולמנוע מהם דבר, דברים שמטבעם לעשות. מה הוא אמור לעשות? להילחם עם השור שלו כשזה רוצה לאכול או לצער אותה, לקשור לה את הרגליים, לקשור לה את זה בלתי אפשרי. ובדבורים זה לגמרי בלתי אפשרי. מה שאין כן, אדם שמציא פירות לשוסר עמים, שיחסר אותם, שישמור עליהם. זה הרבה יותר קל והרבה יותר סביר. כך גם אדם שיש לו חרדל בחצר שלו, שיחסר, שישמור עליו. מה שאין כן כאן, כאן זה בור מול אילן. בור מול אילן. אז אתה יכול להרחיק את העץ שלך, למה הוא צריך להרחיק את הבור שלו? כאשר הבור שלו קדם לאילן שלך. אז כאן אין סברה כל כך לומר, אני עושה בתוך שלי. אבל אתה מזיק לשכן. ואין לו דרך יותר קלה לשמור על שלו מהדרך שלך לא להזיק שלו. הוא יכול להרחיק את הבור שלו, באותה מידה אתה יכול להרחיק את האילן שלך, אז למה מותר לי לנטוע אילן ולהזיק לבור שלו? ולכן אני סבור. אין ראייה מדברי הראשונים לסברת הנשיא ושמשפוט ועדיין צורך עיון. ואני הסדה איתי ההבדל בין פרק לא יחפור לפרק כיצד הרגל הבור וסנזיקן מבוסס על סברה אחרת. ובאמת אין הנידון דומה לראייה. ואני רוצה להסביר את השיטה שלי בשני שלבים, משנה ראשונה ומשנה אחרונה. שתי סברות, שהאחד שאח... מתלבשת על השנייה. קודם כל, אין כאן מזיק באופן ישיר, אלא גרומה. לא גרומה שלי, אלא גרומה של הממון שלי. וכבר כל סבן עמוק יוסף כידוע בו בבא שאין גרמי לבהימה. אפילו דינא דגרמי שאדם חייב, אבל גרמי של הבהימה אדם לא חייב. בניס כמומר אדם חייב רק על נזיקין שהממון שלו עשה באופן ישיר. שור נפל לתוך הבור וניזוק. האש שלי התפשטה ושרפה את הבית של השכן שלי. השור שלי הזיק. אלה נזיקין באופן יש... יש... נזיקין ישירים שנגרמו על ידי הממון שלי. אבל אין גרמי של בהמה. כשאני נוטע אילן בחצר שלי זה גרומר רחויקו עד שהעץ ייקלט, יגדל, השורשים יתפרש, יתפשטו, בדרך כלל זה לוקח שנים, וכאשר השורשים מתפשטים עדיין לא בטוח שהם יזיקו לשכן, וזה גרומה, אפילו גרומה רחויקו, וזה גרומה של הממון שלו, וזה לא נכנס לקהל הפרשה של, של נזיקין. עדיין השאלה נשאלת, אבל למה אני לא צריך לכתחילה להימנע מכך? בסדר, גרומא בן הזיקן פטור, אבל כבר כתבו את בבו בבובה בסרחוב בייס. פוטר, אבל לא אסור, אסור לך לעשות מעשה שיגרום לנזק לאדם אחר, גם אם זה באופן בלתי ישיר, גם אם זה על ידי גרומא, גרומא בן הזיקן פטור, אבל מעולם לא התירו גרומא בן הזיקן. אז למה מותר לאדם לנטוע אילן כאשר הוא יודע שבבוא העת השורשים של האילן הזה יגרמו נזק לשכן? ולכן לא די בסברה שמדובר בגרומה. אני חושב שבכלל זה לא נכנס לפרשה של נזיקים. הנזק הוא ארוך טווח, הוא לא חד פעמי. זה לא נזק של אדם שלקח פטיש ושבר את הדלת של חברו, רק כדור וניפץ חלון. בהמה שנגחה בהימת שכנתו. כאן מדובר בנזק איטי, רציף, מתמשך. כל דבר בעולם קלה במוקדם או במאוחר. כל דבר מתבלה. בור לא עומד לנצח נצחים, הדבנות של הבור עתידים באיזשהו שלב להתפרק וגורמים רבים, גורמים לכך, לחות, גשם, עפר, כל דבר מתבלה, רק הקודש ברוך הוא, הוא חי וקיום לעד ולעורמי אלומים, בפרט דברים אורגניים. מתבלעים מהר. אדם לא חי לנצח, בהמות לא חיים לנצח, עצים באיזשהו שלב עתידים להפסיק לנעוק מנקה, ככל דבר מתבלע. ובניסקר שכנים אני גורם לדברים להתבלות אולי יותר מהר, כן. בין שאר הדברים שעלולים לגרום פגיעה בקוטלי הבור זה שורשים, ולאו דווקא שורשים שלי. יש שורשים טבעיים גם כן. ולכן כל הסוגיה של נזקי שכנים ברובו, כמעט בכל המקורות, לא כולם, כאשר אנחנו נתקדם, אנחנו נידרש לסוגים השונים של נזקי שכנים, אבל לפחות אלה שהזכרנו, בור סמוך לבור שכנו, אילן סמוך לבור. לא רק שמדובר בגרומה, אי אפשר להגדיר את זה. כמאזיק. הנזק הוא מתמשך, הוא מצטבר, הוא לא חד פעמי. באיזו מידה אני צריך להגביל את השימוש שלי כדי לא לגרום נזק מצטבר, רציף, רחוק לשכן שלי. זה לא מדיני נזיקן, זה בדיוק דיני שכנים. כשאני אומר סברה מחודשת, גם אם היא מאוד מתיישבת על ליבי, אני תמיד משתדל למצוא לה בייס אב. לא תמיד אני חוזר בי אם לא מצאתי בייס אב, כאשר אני משוכנע בישרות, ובדברים מתיישבים על הדעת ועל הלב, אבל אני תמיד משתדל למצוא בית אב. אני חושב שהדברים שלי רימוזים במאירי, והמאירי באמת מדבר על השאלה היסודית הנ"ל, ומאירי מסביר את הדין. כאשר שכן נהג, נהג כדין, והוא הרחיק, הרחיק בדרך שאמרו חז"ל, ובכל זאת הוא גרם נזק לשל השכן שלו, פטור. שואל המאירי, למה? גרמת נזק. כי אמת את, את מצטיסך חומם, אבל בכל זאת גרמת נזק. האם זה מדין אוינס? זה לא אוינס. זה לא כמו אדם ששמר על השור, ובכל זאת השור. התפרץ נגד כל הצפוי, נגד כל מה שניתן לצפות, זה אוינס. אבל כאן זה לא אוינס. הרחקת כמיץ של חכמה, ואתה יודע שבכל זאת לא עברת, אתה לא עבריין, אבל בכל זאת גרמת נזק. אומר המאירי, כי הנזק הזה איננו ניכר ונראה לעיניים, ולכן הוא לא חייב מדין מאזק. מה כוונת המאירי? הזק שאינני ניכר? סוגיה גדולה של מסכת גיטן, לא, לא, לא. לא קשור להזק שאין לי ניכר. ודאי שזה ניכר. אם הכויסל, הקיר, הדופן של הבור התפורר, ואחד השורשים של העץ שלי פגע בדופן, זה ניכר. המאירי אומר, אין הנזק ניכר ונראה לעיניים בהתהוותו, כאשר הוא מתהווה. העין לא יכולה לעקוב. שהשורש גדל וגדל ומעמיק עוד קצת ובדיוק באיזה רגע קרה הפגיעה בדופן של הבור כפי שהזברתי, הנזק הזה הוא מצטבר, הוא ארוך טווח, הוא גורם להתבלות מוקדמת אבל כל דבר מתבלה באיזשהו שלב אז במקום שהבור יעמוד עשר שנים, אולי זה מעל תשע שנים, או שמונה שנים, או שבע שנים, או שש. הנזק, כאשר הוא קורא, איננו ניכר ונראה לעיניים, ולכן זה לא בכלל דין הנזיקין, כך אני מבין את דיבה מידי. ומעניין שהנסיביס בעצמו נוגע למעין הסברה הזו, באותו סימן, קנ"ג, סג, הנסיביס שבו פתחתי מקודם, קנ"ה סעיף קוטן י' חסר. ולכן אני אומר, פרק לא יחפור, קשור באופן טבעי לפרק השוטפן. מדובר במערכת לא של נזיקין, מערכת של דיני שכנים. החזוניש תמיד בעיניי, כילורין לעיניים. והחזוניש, בובה באסה, סימן יא או איס א', מסביר. אין לי חזניש על השולחן שלי, אבל התלמידים שלי יודעים. כאשר אני מצטט אחרונים אחרים, אני מעדיף לצטט אותם בלשוני. כל אחד יש לו את הסגנון שלו, את הלשון שלו, את דרכי ההתאמה שלו. את החזניש אני מעדיף לתת לחזניש לדבר בעצמו. אף אחד לא יכול לומר חזניש יותר טוב מהחזניש. אף אחד לא יכול לומר חזניש כמו החזניש, גם לא אני. אבל אין לי חזון איש כאן, במקום שאני יושב ומוסיף את השיעור הזה, אבל החזון איש בו וקאמי, י"א כותב, שיחסי שכנים זה מערכת של איזונים, שרק חז"ל בעומק בינוסם ורוח קודשם ידעו לאזן. והרי זה כאילו נמסר הדובה ביודם, והתרם מוסרת ביד חז"ל לקבוע את האיזון הראוי בין זכותו של אדם להשתמש בשלו שימוש ראוי, מרבי, לאחריות שלו, שלא לגרום נזק לשכנו. ואחרי זה אני נש... מסביר, כל דבר שאדם עושה, גם ברשות הפרטית שלו, עלול להשפיע על אחרים. העולם הזה הוא אינטראקטיבי. יש כל כך הרבה דברים שאדם עושה בשלו, וזה גורם נזק או, או צער או אי נוחות לשכן. יום יום אנשים... באים עליי בטענות השכן עשה מנגל בחצר שלו, לא בחצר שלי, אבל אני לא אוהב את הריח של הגכילים, הילדים שלו משחקים, משחקים בקידור ועשו רעש. הוא אומר לחז"ל שיש כל כך הרבה דברים שאדם עושה בשלו והם עלולים לגרום נזק לשל השכן שלו. ורק חז"ל ברוח קודשו ובבינה היתרה שהקדוש ברוך הוא נתן להם, יודעים לאזן. את הזכויות של שכנים, את דרכי ההנהגה הראויים. באיזה מידה אנחנו עונים, אדם עושה בתוך שלו, והוא זכאי לנהוג כדרכו שלו בתוך שלו, אף על פי שעלו לגרום צער או אפילו נזק ממוני לשכן, אם זה לא באופן ישיר. והכל מושתת על מידת היושר, הצדק והמוסר. וזו מערכת שעומדת בפני עצמה. החסם סויפו קדם לחזוניש ב-150 שנה, עולם אחר. חזניש הוא מלך מלכה, מלוכם בליטא, ברוסיה, בארץ ישראל. חסם סויפו הוא אדון עולם של עולם הטוירה, פויסק הדוירויס, מקום משכנו בפרשבורג ומצודתו פרוסה על כל העולם כולו. אז שם סויפו, בובה באסרה, חוף א', אומר כאין החזוניש, סגנון שונה לגמרי, אבל כל הנכונים הולכים על הים. וחזוניש מצטט רשי על התוירו, ושפטתם צדק. בין איש, בין גרו, רשי כותב בין גרו על עסקי דירה, בין תנור לקיריים. וחזוניש, מתמקד על דברי הרש"י, "הושפטתם צדק בין אדם ובין הגר" רש"י מפרש, אין המובן לגר, לגר צדק, לגר תושב, אלא מי שגר לידו. בין השאר מדובר בעסקי דיור, בין תנור לקיריים, מה הכוונה? האם מותר לי, ואיפה מותר לשים תנור או קיריים בחצר שלי, כאשר העשן עלול להפריע לשכן שלי? אומר לכם סופר, שרש הדין הוא שפטתם צדק. זה לא דיני נזיקין, זה יסודות הצדק, היושר, המוסר, וזה מערכת של איזונים. באיזו מידה אנחנו מגבילים את השימוש של אדם בשלו, כדי שלא לגרום נזק בשל חברו. וברור, אני חוזר לדברי החזון, ברור, שאי אפשר למנוע מאדם כל שימוש שעלול לגרום נזק לשכן. אם כן אדם בכלל לא יכול לעשות שימוש בבית שלו, כל כך הרבה דברים. יש לי שכן יקר, הוא עושה זו, תוספת בנייה. שנה תמימה, שנה תמימה. הרעש של הכלים הכבדים הוריד אותי מדעתי. לא ירדתי מהדעת כפי שאתם אה, רואים ויודעים. כל השנה, כולה, ברוך השם, אמרתי אלפי שיעורים, אבל היה לי קשה מאוד. <אז> בין שתיים לאבר בצהריים, הוא תמיד השבית את העבודה. היה הוגן מאוד לאפשר קצת מנוחת צהריים, אבל הבנתי, אין לי ברירה. אדם רוצה להרחיב את ביתו, וזה זכותו, ואני אצטרך להתאזר בסבלנות, עד שהוא יגמור את הבנייה, ולאחרונה, ברוך השם, הוא גמר את הבנייה, נשמתי לרווחה, אני רק מביא את זה כדוגמה, על לא כל כך הרבה דברים. אנשים עושים בשלהם, והם עלולים לגרום צער, אי נוחות ואפילו נזק ממוני. מצטבר, ארוך טווח, לשל השכן. וזה לא פרשה של נזיקין, זה פרשה של שכנים, והתאמתי את הדברים לפי דברי אחסם סופר, ואחסניש כל אחד בסגנונו. ואני רק, לפי ההנחה שהנחנו ושהצבענו, להסביר. שתי יסודות מחודשים שאנחנו מוצאים בדברי רבי סיינו ראשוני בסוגיות האלה, גויס מימוי ניויס. על הרמב״ם, הילך השכן פרק י' אומר, שהשיטה של רבי יויס היא שההלכה כמותו, מותר לי לנטוע אילנות בחצר שלי, בגינה שלי, בשדה שלי, אף על פי שאנחנו יודעים שהם עלולים ברבות הימים לגרום נזק לבור שיש לשכן שלי. אומר הגוס ממוניוס, רק אילנות או שאר דברים שהם עיקר דירה. מה המושג עיקר דירה? היה לנו דין צויר. אדם עשה בחצר שלו בריכת שחייה. אחד היישובים בצפון. השכן טען שזה גורם נזק, זה ממש ליד הגדר בין שני השכנים. זה גורם התרופפות של, של האדמה בצד שלו, בפרט שבריכת ישראל לא הייתה הרמטית ומים חלחלו החוצה. ואנחנו פוסקנו שהוא צריך לטפל באיתום מלא של הבריכה. למה? למה לא כמו אילן? אז הגורס במויניס אומר, רק דברים שהם מעיקרי הדירה, אבל אם זה לוקסוס, זה משהו שאיננו מעיקר צורכי הדירה. אתה צריך להרחיק את שלך. לא הניזוק צריך להתרחק, כשיטת רבי יוסי, תפנה את הבור שלך, אלא המזק צריך להרחיק את הנזק. אילן, בפרט בימי קדם, זה מעיקרי הדירה. אולי מדובר בעצי פרי, ופעם אנשים גידלו את הירקות שלו, את הפרות שלהם, את הפירות שלהם, את הבהמות שלהם. בכל אופן, הגורס במויניס אומר, מותר לנטוע עצים בחצר שלי, כי זה מעיקרי הדירה. דבר שאיננו מעיקרי הדירה, לא. המאזג צריך להרחיק את עצמו, ולא הניזוק. הירושלמי, בובה באסל זיון עמוד א'. הירושלמי מסביר את המחלוקת. בין רבי יוסי לחכמים, האם בעל האילן צריך להרחיק את האילן שלו כשיטס חכמים? או שמא בעל הבור. אם אתה חושש שהבור שלך ינזק, תרחיק את הבור שלך. יושלמי מסביר שהמחלוקת הוא האם עיקר, האם עיקר יישוב באילנות או בבורות. מה יותר חשוב, בור או אילן? מה זה בור? בורות מים. מדובר באלפי שנים לפני שאנשים המציאו את היכולת להביא מים ולספק מים לתושבים דרך מערכת מסועפת של צנרת ושל משאבות. זו המצאה מודרנית. כשאני ביקרתי במזרח אירופה, עם אובי מוירי זכר צדק נברוחם, ועם אימי רוסי שטחיית ביאסגוייר, וביקרנו ביישובים הקטנים באוקראינה, איפה שהם נולדו וגדלו, ראינו מקומות עם הבארות בשדה, והיה באר ושאבו מים. ויש מקומות שעד היום אין להם מים, מים בברזים, אין הספקה סדירה של מים. אז פעם היו בורות. אז ירושלמי מסביע, מה המחלוקת החכמה עם רבי יויסי, אם עיקר ישו בבורס או עיקר ישו באילנות? האילן הוא הבור, מה יותר חשוב? ומה שיותר חשוב על אדם דוחה את הדבר שיש בה חשיבות משנית. כך מפורס בירושלמי, כך נוקט, נוקט להלוך הגוס ממוני יויס. מה הסברה? מה הסברה? או שאתה מזיק או שאתה לא מזיק. בדיני נזיקין אין הבדל מה עיקר ומה תפל, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות. אבל דין שכנים אינם דיני נזיקין. דין, דין שכנים הם מערכת של איזונים שמושתתים על היושר, על ההגינות, על הצדק, על המוסר, ולכן בהחלט, בהחלט, בהחלט זה תלוי. מה החשיבות של העץ שאתה רוצה לנטוע? אם זה לא הוא בעל חשיבות מרובה, איזה זכות יש לך לנטוע עצים ולגרום נזק לשכן שגאה לידך. ולכן, זה תלוי אם זה עיקר דירה או לא עיקר דירה. חידוש נוסף שמביא הטור בסקנ"ה, בשם אביב הגדול הראש, וכך בתשובה של סמקוף ח' סימן י' אומר הראש, והראש כתב את התשובה על מה זה שהויו. היה איזה תעלת ניקוז בחצר של פלוני, אלמוני רוצה לנטוע עצים והם עלולים לפגוע בתעלת הניקוז, אומר הראש. כאשר יש אדם בור בחצרו, והבור נועד לקלוט מי גשמים. הוא יכול להזיז את הבור, אולי זו הוצאה, אולי זה טורח, אבל הבור שעומד פה הוא יכול לעמוד שם. ולכן לדעת רבי יוסי השכן זכאי לנטוע אילנות. אתה חושב על הבור שלך, תזיז את הבור. אבל על אותה תעלת ניקוז, זה לא היה איפה לא להזיז אותה. זה היה צריך למות דווקא פה, אומר ראש בחיי גוונא, רבי יוסי מודה שאתה צריך להרחיק את האילנות שלך. כי את העץ אפשר לנטוע במקום אחר. תזוז מטר ושתיים או שלוש. אני, אין לי, אין לי יכולת להזיז את הבור. וזה חידוש גדול של הראש, וכך מביא הטור. מותר לפלוני לנטוע עצים, אף על פי שהם יזיקו לבור של המוני, שבעל הבור יזיז את הבור שלו. אבל כאשר מדובר בדבר קבוע, שאי אפשר להזיז אותו, או שזו הוצאה מרובה להזיז אותו, רבי יויסי מודה, אתה צריך להזיז את האילנות שלך. ועוד פעם, אם מדובר בדיני מאזק ונזק, מה בין זה לזה? או שיש לי דין מזק, או שאין לי דין מזק. אבל כאשר הסברנו, מדובר במערכת שחז"ל קבעו, ונאלצו לקחת בחשבון זכותו של אדם שאחרים לא יזיקו את הרכוש שלו, לעומת זכותו של אדם לעשות שימוש מקובל, מיטבי, מרבי, במה ששייך לו. זה מערכת שקבעו חז"ל, וכן, יש כל כך הרבה היגיון בחידוש שחידש הראש, בחידוש שחידש הגוס הגאוס יויס, כאשר אנחנו מבינים את כל עיקר יסוד הדין של נזקי שכנים. אלה דברינו היום. אני מקווה שהסברתי היטב את יסוד הדברים, כאשר בורים של דברים, יסודות הסוגיה, ברורים לנו הרבה יותר קל אחר כך. להבין את ההלכה הפסוקה, את פרוטי הדין ואת השאלות הרבות שאנחנו צפויים לעסוק בהן בשבועות הקרובים. כל טוב לכולם, שנזכה תמיד להשתשע בדברי תואנו.